מנהל האקדמיה של סיסקו בישראל ובעוד כמה מדינות בסביבה. בהיסטוריה שלי, אני איש פיתוח, אני איש תוכנה, למדתי בטכניון, ואני עבדתי באיזה סטארט-אפ שפיתחנו מוצר שאף אחד לא שמע עליו, אייפון. זה לא היה אייפון שאתם מכירים ממנו, זה לא אפל. היה איזה מוצר כזה גדול ששמו על השולחן טלפון, שהיה עליו מסך כזה שחור לבן, שהיה עליו בראוזר לאינטרנט. זה היה משהו נורא חדשני אז. ואז סיסקו קנו אותנו. ואחר כך אפל שילמו לסיסקו הרבה מיליונים של דולרים בשם הזה. זה היה בסיסקו פיתוח הרבה מאוד שנים, עד 2008, וב-2008 עברתי למחלקה שאני נמצא בה היום, Corporate Affairs, ומה שאנחנו עושים, השקעה חברתית. פעם קראו לזה עזרה לקהילה, קראו לזה אחריות חברתית, יש לזה כל מיני שמות. היום קוראים לזה השקעה חברתית, ויש לזה המון סיבות, כי היום חברות מבינות יותר ויותר, החברות הייטק הבינלאומיות מובילות את זה, אבל זה יותר ויותר נכנס גם בישראל וגם לא בהייטק, שמשקיעות בקהילה בצורה כזאת או אחרת, זה בסופו של דבר משפיע עליהם בחזרה, וגם על הביזנס שלהם. ולהשקיע בקהילה בצורה מכוונת, זה דבר שהוא חכם מאוד גם לטובת הביזנס ולא צריך להתבייש בזה. אז השקעה חברתית, בניגוד למשל פיתוח עסקי בסיסקו, אנשים של הקבוצת פיתוח עסקי של סיסקו שמסתובבים בישראל, מחפשים סטארט-אפים להשקיע בהם, חברות לקנות, כל מיני כאלה. לא יודע אם שמעתם לפני חודשיים, אני חושב, הכרזנו שאנחנו קנינו, סיסקו קנתה חברה גדולה שיושבת בירושלים, 1,500 עובדים שמתעסקים בהצפנה של טלוויזיה בלוויין, תמורת $5 מיליארד, הרבה מאוד כסף. אז זה ביזנס וזה עושים השקעה, ומישהו ישב ורשם וראה בדיוק מה יהיה התוצר של ההשקעה הזאת ומה סיסקו תרוויח מההשקעה הזאת. והשקעה חברתית זה לא המצב בכלל. משקיעים, זאת אומרת, מקצים כסף, משקיעים כסף, אז השקעה שאנחנו חושבים שהיא לטווח רחוק, לפעמים לא נראה אליה שום מחזר מיידי לסיסקו. מיידי אני לא מתכוון דווקא מבחינת הזמן, אלא גם זה לא תמיד מיידי, זאת אומרת, ברור הקשר בין ההשקעה שעשינו לאיך זה יעזור לביזנס בסיסקו. למשל, נלך לדוגמה קיצונית מאוד, אנחנו עושים פעילות מאוד גדולה באפריקה, באזורים נידחים, באזורים שאין להם נגישות באינטרנט, מרכזים קהילתיים, ואנחנו גם שם מעבירים להם את הנטוורקינג אקדמי ועוד כאלה. מה הם יעשו לסיסקו? אז בטווח הרחוק, קודם כל אנחנו מאמינים שאנחנו מאפשרים להם לגדול מבחינה כלכלית, מבחינה חברתית. בסופו של דבר, הם יהיו חברה חזקה יותר, הם יהיו חברה שיהיה לקוח קנייה גדול יותר, הם יצטרכו טכנולוגיה. בסוף אנחנו נראה משהו, אבל זה יהיה בעוד המון שנים, זה יהיה אחרי שאני אעזור לסיסקו, וגם המנכ"ל של סיסקו יעזור. אז זה משהו שהוא רחוק, אבל למה לא צריך להתבייש בזה? שיש פה איזשהו עניין של ווין-ווין. לא, אנחנו השקענו, הפסדנו כסף ומישהו אחר מרוויח, ואז צריך לחפש ציציות מה הרווח שלנו, אלא אנחנו משקיעים במישהו, אנחנו מרוויחים מזה, כמו שסיפרתי לכם, וגם הם מרוויחים מזה ושאנחנו מחזקים אותם. אז זה מסוג הדברים שאנחנו עושים, ואנחנו די מסתבר עם השנים שאנחנו די הצטיינו שם, וזה נורא, זאת אומרת, אני ממש גאה להיות חלק מהדבר הזה. באפריקה זה היה השקעה גדולה מאוד שהלכה כמה וכמה שנים, ואנחנו הצלחנו לגרום לשינוי בחיים של הרבה מאוד אנשים. עכשיו יש לנו פרויקטים כאלה גם יותר קרוב, גם ברשות הפלסטינאית, פרויקט גדול מאוד של העצמה כלכלית בעזרת ההייטק. אז יש מנהוגה כזאת, ואומרים, נגיד ההייטק זה ככה וככה אחוזים, לא יודע, הבנקאות זה ככה וככה, כל ענף כלכלי של המדינה. אז כשאנחנו נכנסנו שם ב-2008, ההייטק בכלל לא הופיע בעוגה הזאת כסקטור, והיום הם 5% מהתוצר הלאומי הגודמי הפלסטינאי, ומעידים על זה גם שם וגם כל מיני גורמים, בעיקר של הממשל האמריקאי שמלווים אותנו, שטוענים שזה בגלל או בזכות ההשפעה שאנחנו עשינו שם. אנחנו מביאים איתנו כסף ואנחנו מביאים איתנו ידע. ושהידע הוא מכפיל עצום לכסף. זאת אומרת, אנחנו לא שופים את הארנק ונותנים $1 פה ו$2 שם, אלא אנחנו עוסקים בהעצמה
בעזרת מה שאנחנו יודעים לעשות, מה שאנחנו יודעים לעשות זה תקשורת. עכשיו אני אגיע לנטוורקינג אקדמי. הנטוורקינג אקדמי זה תוכנית הדגל של סיסקו, בכלל בתחום של השקעות חברתיות. מפני שנטוורק זה מה שסיסקו יודעת לעשות הכי טוב בעולם, ואומנם אני אחתום שמעיד על עיסתו, אבל כנראה גם מהחברה שעושה את זה הכי טוב לכולם. בכל מקרה, אנחנו היום הכי נפוצים מבחינת ציוד תקשורת בעולם. אין עוד חברה שמתקרבת לממדים של סיסקו מבחינת התפוצה בעולם. ואנחנו, מה שאנחנו נותנים בעזרת זה, זה את הידע איך להשתמש, איך לבנות, איך להקים את התשתיות ואיך להיעזר בטכנולוגיה שהיא הטכנולוגיה של המאה ה-21. אנחנו עושים את זה חינם אין כסף. זאת אומרת, כל המנגנון הזה שבונה את תוכניות הלימודים בתוך סיסקו ובונה את סביבת הלימוד הממוחשבת ומספק עזרה למדריכים וחומרי לימוד וכן הלאה, כל המנגנון הזה שהוא מודע שווה מיליונים בשנה מבחינת עלויות, הוא פרו בונו. זאת אומרת, סיסקו עושה את זה כחלק מהפעילות שלה, כאשר הרווח הוא ברור גם לסיסקו וגם לכל מי שאיכשהו מתקרב לזה. מפני כולנו יודעים שהעולם עבר מהפכה בשנים האחרונות, קוראים לזה מהפכת המידע. ואני גדלתי במושב, אני מושב מתוודותי, אני זוכר בתור ילד, ואני באמת לפני המון שנים, אני זוכר מהפכה העצומה שאני שמתי לב אליה, עברנו מצנרת שכולה ברזל לצנרת פלסטיק, צינורות שאפשר לכופף אותם וזה, זה מהפכה עולמית בשבילי בתור ילד, זה משהו גדול. זה בכלל לא דומה למהפכה שהעולם עבר עכשיו, מהפכת הידע, והידע הזה מתבסס על זה שהעולם, אנשים כל הזמן, אבל כל הזמן מחוברים. ותראו לי מישהו אחד שירים פה את היד ויגיד, אין לי חיבור לעולם עכשיו בכיס. אין אף אחד כזה. ואני זוכר לפני שהיה לנו את האייפונים בכיס, לי אין אייפון שבלק בגלל, זה אותו דבר. אז אפילו היו שעונים, כל מיני שעונים של טיימקס, שעונים מתחברים בכל מיני רשתות ומקבלים עדכונים על השעה המדויקת בעולם, איזה שעון אטומי באיזשהו מקום. אנחנו היום מחוברים בכל מקום, והחומר שאתם בעצם לומדים להעביר לדור הבא, זה הבסיס שעליו כל זה מבוסס. ואני לא יודע איך כל אחד ואחד מכם, אבל אני זוכר שאני תמיד רציתי לדעת איך דברים עובדים. בתור ילד קיבלתי איזו מכונית יפה שנוסעת לבד, יש לה מנוע, בסוף היא התפרקה, כי הייתי צריך לראות שיש שם מנוע ושהוא צריך לעבוד. אבל אני יודע שיש הרבה מאוד אנשים, יש הרבה מאוד, גם בסביבתי הקרובה, שמשתמשים בטלפון, משתמשים במחשב, ולא מעניין אותם איך זה עובד. אבל אני אישית לא מסוגל לא להבין איך זה עובד, אני לא יכול, אני לא ישן טוב בלילה אם אני לא מבין איך משהו עובד. אני חושב שרובכם כאלה. ומה שבעצם אתם מעניקים אני חושב לכולם, זה את הידע על קצת מה קורה מאחורה, שלא לדבר על זה שאתם נותנים להם כלים, קודם כל לעצמם, בעזרת האמצעים הטכנולוגיים. אני לא מדבר על כל דברים האספקטים האחרים שאתם מתעסקים בהם, שהם חשובים ביותר. אתם מלמדים אותם איך הדברים האלה עובדים ואיך להתמודד איתם. מפני שאחרי כל דבר יש חוט, או שיש איזשהו גל, או איזה וי-פיי, או איזשהו משהו שכשאתה מבין אותו, אתה יודע להשתמש בו יותר טוב, אתה יודע לרתום אותו לצרכים שלך. עכשיו, מאחר שזה דבר כל כך חשוב בעולם שלנו, זה גם הפך לאחד המקצועות הכי דרושים בעולם. ואני לא רואה איך בעתיד הקרוב, או הנראה לעין, בכלל מגיעים לרוויה. אם זה בארץ, ואם זה בחוץ לארץ, במקומות מתפתחים, שומעים כל הזמן בעיתונות על סין, ועל ההתפתחות העצומה של רוסיה עוברים התפתחות העצומה, העולם צריך יותר ויותר, והטכנולוגיה כל הזמן מתקדמת. זאת אומרת, מה שלמדנו אתמול, היום הוא קצת פחות רלוונטי, למרות זה, נשארתי אתמול בנושא אחר לגמרי בבנק פועלים, עם ההנהלה שמה, ודיברתי עם מנהל התקשוב של הבנק. הוא אמר, תשמע, אני מחפש מתכנתים בקובול. אתם שמעתם פעם על שפת התוכנה הזאת? כן. קובול.
שפת תוכנה שמשמשת בעיקר לימודים מתמטיים גדולים במיין פריים וקצת בסיסי נתונים. מעט מאוד אנשים לומדים את זה היום, באוניברסיטאות כבר לא לומדים את זה, זה משהו ארכאי, אבל עדיין צריך גם את זה. אז ההיסטוריה נשמרת למשך הרבה שנים, אבל הדברים הם כל הזמן מתחדשים. אז אני חושב שקודם כל, מה שאתם לומדים זה גם להעניק לאנשים כלים להתמודד עם החידושים האינסופיים, אבל אתם גם נותנים להם, חוץ מהידע, אתם נותנים להם איזשהו מקור בסיסי לפרנסה. הם יכולים מחר, אחרי שהם לומדים אצלכם, ללכת ולתמוך במחשבים בבתים של השכנים שלהם. או לעבוד במעבדת מחשבים השכונתי, או לעשות דברים אחרים, והשמיים פה הם הגבול. זה תלוי לאיזה כיוונים הולכים ואיזה כיוונים לומדים. ואני יכול לספר לכם ששוב, זה במסגרת כובעים אחרים שאני מלווה, משרד העבודה באו אלינו, וביקשו עכשיו שאנחנו נעביר קורסים של IT Essentials לאנשים שהם מובטלים, ושאין להם כוח השכלה, אבל לפחות 10 שנות לימוד זה דרישה, אנשים לא צעירים. לתת להם תעודה ולנסות למצוא להם אחר כך עבודה. זה מקצוע שצריך אותו בכל הרמות ובכל המקומות. אז אם אתמול אמרו שמי שאין לו השכלה ילך להיות גנן או ילך לעבוד במוסך, לא, יש היום אופציות אחרות שהן בחזית הטכנולוגיה. ואני חושב, אני אישית חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים שאפשר לעשות היום לבני הנוער, לדור ההמשך, ואתם חוד החנית, אתם עושים את זה, ואני רוצה אולי להגיד עוד דבר אחד, שיש לנו הרבה שותפים בסיסקו שעושים את זה. סיסקו מכינה את החומר הלימוד ואת העזרים ואת ההדרכה ואת התמיכה הטכנית, אבל סיסקו לא מכשירה מדריכים, וסיסקו לא בונה תוכניות, מי שעושים את זה שותפים שלנו. ויש לנו הרבה מאוד שותפים בארץ ובחו"ל, בנטוורקינג אקדמי ובדברים אחרים. אני רוצה להגיד לכם שאפלסיד זה אחד השותפים היותר ויותר גם בכירים וגם שאנחנו אוהבים לעבוד איתם. ושקודם כל, באמת ההתנסות היא כבר של הרבה שנים. יש לכם פה בחור כמו שרון, שאנחנו כולנו יודעים מה היכולות ומה האיכויות, ואני חושב זאת אומרת, אתם די ברי מזל, שנפלתם על החבר'ה האלה, שאני חושב שהם יובילו אתכם לאן שצריך, לאן שאתם תרצו להגיע. אני חושב שהשמיים הם הגבול. אני יודע שבארץ אנשים שיש להם תעודות של CCNA בכל מיני רמות, וגם תעודות מעבר לזה, יש המון דרישה. גם בסיסקו יש כמה אנשים שיש להם CCNA. אגב, לי אין, אבל אני יודע שחבר'ה שעבדו אצלנו עובדים בטסטינג, להרבה מאוד, אם יש להם למשל תעודה כזאת, אז זה מאוד עוזר. שמי שמכיר את הרשת, מהצד של מנהל רשת, יש לו ראייה מרחבית. אני איש תוכנה, אני מכיר בלוק פה, בלוק שם, אני פחות מכיר השימוש הכללי ברשת. שזה added value נורא חשוב, שלי הרבה פעמים היה חסר, ואני הייתי הולך לחבר'ה האלה ומתייעץ בהם. רגע, מה זה אומר מבחינתך? שאני כותב את הפרוצדורה הזאת, או שאני עושה את הדבר הזה וכך. אז אני חושב שאתם בדיוק במקום שהוא גם חוד החנית וגם הכי מעניין בעולם, ואז נותן לכם כוח לעשות כמעט כל מה שאתם רוצים, ויש לכם שותפים שאני חושב שותפים לחיים. זאת אומרת, כל עוד תמשיכו להתעסק בתחום הזה באיזשהו אופן, בין אם זה בנטה וגם אם זה בהמשך, אני חושב שם תמיד סיסקו בוודאי. ככה זה, אני חושב, על רגע אחד, זה מה שרציתי לספר לכם. אם יש משהו, אם יש לכם שאלות, אני מאוד אשמח לענות. יש דברים מסוימים שאתה רוצה שאני אגע בהם, שאני לא נגעתי בהם. יש דברים שככה מספרים לכם לשמור מעבר. טוב, אז אני אגיד לכם עוד משהו אחד. נכנסתי פה והיה שיעור שהעברתם באנגלית, וכל הכבוד באמת, הטבע, הוא היה חוציים פסים, בגלל זה הסתכלתי עליך. האנגלית נורא חשובה. אנחנו מתעסקים בטכנולוגיה, טכנולוגיה בינלאומית וחסרת גבולות. חייבים לדעת אנגלית. זה איזשהו מסר שתדעו. אני
כשאני התחלתי לעבוד כאן קריירה שלי, לא הייתם בתחום בכלל. אח שלי היה אז בשנת שבתון בארצות הברית, והיה לנו מערכת מיילים, לא היה עברית, והוא לא היה על המקשים, לא היה את האותיות בעברית. וכתבנו במיילים, שאף אחד לא ידע מה זה מיילים, באנגלית. ואני זוכר בזמנו, אני ישבתי, והבן שלי, סיפרתי לו על זה לפני כמה זמן, פעם ראשונה הוא היה בהלם, כי האנגלית שלי היום טובה. אני על כל מייל הייתי יושב שעתיים, ועל כל מילה הייתי מסתכל במילון, אומרים ארכייב או ארכיב, או זה ככה או זה ככה, וכותבים את זה עם A, או עם O, או עם OU, או עם... לא יודע מה, כי לא רציתי לעשות פדיחות, כי אח שלי לפני לבדוק, תמיד היה מחזיר לי כל מיני שטויות. עבדתי על זה מאוד קשה, והיום אני יכול להגיד, זה היה מההתחלה, בהתחלה זה היה נורא קשה, אבל אחר כך זה נהפך ליותר פשוט ויותר קל. האינטראקציה עם כל הזמן, חצי בעברית וחצי באנגלית. אני מתעסק המון עם השפה האנגלית. לפעמים זה רק בלקרוא חומר, אבל הרבה מאוד פעמים זה גם באינטראקציה עם אנשים. ואתם לא רוצים למצוא את עצמכם במצב שאם מחר אתם צריכים להרים טלפון לתמיכה טכנית שיושבת באירופה, ותחשבו 7 פעמים, או תתחילו לאסוף כוחות, להתחיל לדבר באנגלית בטלפון. אני מכיר את זה מעצמי, בגלל זה אני יודע על מה מדובר, אני לא קראתי את זה בשום ספר. יותר נוח, פשוט לא כן, צריך להרים טלפון לשרון, אני אומר טלפון שרון, צריך לדבר עם מישהו שמדבר רק אנגלית, מדבר אנגלית. וחייב לי לחשוב פעמיים. אז תעבדו על זה, באמת תשקיעו בזה, שווה לכם, כן. בעצם כן, יש לי שאלה. כל ההשקעה החברתית, כמו שאמרת, ואתה שכמעט מביאים את החומר, אין לכם מדריכים מטעם סיסקו? לא. אין מדריכים? לא, יש בסיסקו מדריכים. מישהו צריך להתחיל את התהליך. כן. מישהו צריך להתחיל את התהליך. אז היום שאנחנו מתחילים תהליך במקום חדש, באפריקה למשל, לוקחים את שרון, הוא בא גם לאפריקה, מתחילים ללמד אנשים. משהו שעובר תהליך, זאת אומרת, יש פה היררכיה שלמה של מנגנון שחי בעצמו בלי סיסקו. ועוד הבהרה, אבל זה כאילו עמותה שלכם? מה לא, זה בדיוק זה זה עמותה תפוח. עמותת תפוח, שהיא... אני חושב שהתורם הראשון זה ליאון רקנטי. אני אעזור לכם ככה בשתי מילים, חברים. תפוח, העמותה שהוקמה בשנת 2000 על ידי המגזר העסקי, בקבוצת IDB. נטע היא תוכנית הדגל של תפוח. תפוח יש עוד מספר תוכניות ומספר פרויקטים. נטע היא אחד הפרויקטים של תפוח. וכל הפרויקטים של תפוח בטכנולוגיה? כל הפרויקטים של תפוח נוגעים בטכנולוגיה, בסופו של דבר כן. תפוח בעצם עמותה שמשלבת את הנושא של החינוך עם הטכנולוגיה, זה להעניק לאנשים את הכלים, להתמודד עם המאה ה-21, גם בהיבט הטכנולוגי וגם בהיבט של כישורי חיים. תוכנית נטע היא עולם שלם של עשייה בתוך תפוח שנכנס בתוך ההגדרה הזאת. אני יכול לספר לכם עוד דוגמה של סיסקו, אני באופן אישי, אבל זה בקטנה את זה תפוח, באמת בקטנה. יש לנו פרויקט שנועד לחבר את הערבים הישראלים, ההייטק הישראלי. לא יודע אם אתם יודעים, הערבים בישראל בערך 20% מהאוכלוסייה, כאשר בהייטק הם פחות מ0.5%. שזה חוסר התאמה מאוד מאוד בולט. עכשיו, יש הרבה מאוד משכילים בעולם הערבי, ואתם כולכם יודעים, אני לא יודע איך זה אצלכם באזורי המגורים שלכם, אבל אצלי, אני גר בכפר סבא, אין רוקח אחד שלא מדבר ערבית בכפר סבא, וחצי מהרופאים בבית חולים הם ערבים. הערבים הם אנשים משכילים מאוד, ההייטק ומקצועות הטכנולוגיים פחות מקובלים אצלם מ1,001 סיבות. אז יש לנו מיזם שנקרא מאנטק, שבנינו קואליציה של חברות, יש היום 30 ומשהו חברות, סיפר לכם המפגש שהיה לי בבנק הפועלים, זה היה בהקשר של זה. יש לנו קואליציה של היום 30 חברות, יש לנו את גוגל ואת מייקרוסופט ואת IBM ועוד הרבה מאוד חברות מפורסמות וגדולות וגם קטנות, שהכריזו שהם יקבלו ערבים, ואנחנו גם עושים שרשרת של פעולות למועמדים שעוזרים להם להתכונן לעולם הזה של העבודה, לרעיונות מקצועיים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ומה שאפסיס עוזרים לנו שם מאוד זה האוטריץ' לסטודנטים ערבים. ויש לנו תוכנית שאנחנו קוראים לה תוכנית השגרירים, מחזיקים בכל קמפוס, בכל אחת מהאוניברסיטאות החשובות בארץ, מחזיקים שגריר, או אני יש לו תוכניות אפילו לשניים. וזו תוכנית שעמותת תפוח מנהלת בשבילנו. במיוחד, וה-added value שלהם, חוץ מבוגרי נטע,
במקרה של חלק מהשגרירים הם בוגרי נטע. בוגרי נטע, גם ירושלים, אז יש שם 2 לפחות שהם בוגרי נטע, אבל גם כל ההיכרות שלהם עם האוכלוסייה הערבית, פעילות שיש להם שם, אז יש להם הרבה מאוד היכרות ויש להם גישה. זה עוד פעילות שיש לנו עם עמותת תפוח. אמרת שבעצם להבין ידע בסין אני לא יודע, אני הייתי חושב שדווקא היכרות אפילו ברמה לא של הקורסים הבסיסית, וזו גם למחלקת שצריכה לעשות דברים חדשים, פיתוח למעשה, לעשות דברים בצורה יותר יעילה. נכון. כשאתה נאלץ להתקשר עם גורם שלישי, זה אומנם אתה תחזיק אותך לגורם נוסף שאלה, אבל אתה מגביל את הפעולה שלך. קודם כל, אתה צודק. עכשיו התשובה קצת יותר ארוכה. התשובה קצת יותר ארוכה אומרת כזה דבר. בואו נחשוב מי האנשים שצריכים להכיר את הרשת כמשתמשים. עכשיו אני אדבר על סביבת פיתוח. מי שמגדיר את המערכת. חייב. הוא חייב להיות לפחות CCNA, ודאי שיותר. אוקיי? הוא חייב את התעודות האלה. והוא צריך להיות מאסטר. מי שבודק את המערכת. חייב להכיר, הוא יוזר. חייב להכיר את המערכת יוצא מהכלל. וגם אנשים שמתעסקים בארכיטקטורה של המערכת בכל מיני רמות, זאת אומרת, בהגדרות הפנימיות של מערכת הישראלית. אבל בסופו של יום, אתה הולך ואתה פורט את זה, ובסופו של דבר יש לך אוסף של פונקציות שאתה צריך לכתוב בג'אווה, ב-C, באסמבלי, אני לא יודע במה. אתה צריך אנשים עם הכישורים האלה, ולטוב או לרע, מתכנתים, לפחות בשנים הראשונות, הראייה היא קטנה. יש לי הגדרה, אני צריך לעשות פרוצדורה שמקבלת 2 מספרים, מוציאה את החיבור שלהם. יותר מזה, למה אני בדיוק צריך את הפרוצדורה הזאת? לפעמים אני לא יודע, אבל אני צריך לדעת לעשות את זה הכי טוב בעולם, שזה אני לא צריך לעשות. אבל לי זה היה חסר, ואני, כמו שאמרתי, אני הרבה מאוד פעמים הלכתי לאנשים שיש להם כאלה זה, ושאלתי אותם שאלות, כי אני הייתי גם מנהל פיתוח, אז באמת הייתי צריך לעבוד עם אנשים של ארכיטקטורה, ולפעמים לתת תשובות ללקוחות. כן, היה לי חסר הרבה מאוד ידע. תודה רבה. תודה רבה.